שלום צופים יקרים, נושא הלימוד שלנו היום הוא עמלה של תורה. אנחנו נתחכה אחרי השיטת הלמידה הטובה ביותר על פי דעת חכמים. ישנן שתי שיטות בלימוד. ישנה את השיטה הקונבנציונלית הרגילה, ש... מאמצת נוחות ונוחיות ומתרחקת מכל יגיעה וטורח. מטרתה להקל על הלומד, להנעים לו את זמנו, כדי שילמד בנחת. ישנה את השיטה השנייה, זו דרגה מעליה. שיטה שבה האדם משקיע, טורח, עמל, בתוך, ב, בתוך הלימוד שלו. זו שיטה בדרגה גבוהה, שעל ידה אד, אדם יכול להגיע לספירות גבוהות בתהליך הלמידה, יכול להעמיק, יכול לחדד, יכול להסיק מסקנות. וזו שיטה שחכמים רואים אותה מתאימה ללימוד התורה. השיטה הזו היא לא רק משבחת את הלמידה, אלא לדעתם של חכמים היא הנשמה של לימוד תורה. בלעדיה אין לימוד. אם אדם לא משקיע, לא עמל, לא מתאמץ, אין למידתו למידה. והם מסתמכים על מה שכתוב בתורה, אם בחוקותיי תלכו, ורש"י מביא לנו שם את המדרש הידוע, שתהיו עמלים בתורה. הוא לא אומר... שתהיו למדנים, שתלמדו, שתקנו את התורה, אלא שתהיו עמלים, לשון עמל וטורח. האור החיים הקדוש מוציא מתוך חומש שמדבר, החומש שמדבר על נדבות המשכן, על תרומת המשכן, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, הוא מוציא שם שכל דבר שאני משקיע בו, שאני טורח עליו, ערכו בעיניי עולה יותר. הערך שלו חשוב יותר, נעלה יותר. הוא מביא את הרשימה של כל התרומות הנדבות שעם ישראל הצטוו להביא למשכן. הרשימה מתחילה מזהב וכסף ונחושת ותכלת וארגמן ותולעת שני ושש ועיזים ואורות עיניים וכך הלאה. אחת עשר פריטים עד שבסוף מגיעים לפריט שסוגר את הרשימה אבני שוהם ואבני מילואים. ואור החיים הקדוש מקשה, שואל. כשאנחנו מסתכלים על הרשימה אנחנו מבינים שהרשימה הזו היא רשומה בדרך היררכי מהחשוב ביותר, היקר ביותר ועד הזול ביותר. זהב, הכסף, עונחושת, תוחלת והרגמן וכך הלאה. והנה אבני שוהם, שהם אבנים טובות ומרגליות, מופיעים בסוף הרשימה. מה האי סדר הזה? אלא אור החיים הקדוש, רבי חיים בן עטר. מסביר שבעצם כאן השיטה הסדר של הדברים, של הרשימה, הוא לא על פי הערך הכספי של הדבר, אלא על פי ערכו של היגיעה או הטורח שבעליו השקיע כדי להשיגו. עם ישראל טרחו בכל הרשימה הזו, מלבד באבני שוהם. מפני שיש מדרש שאומר שלגבי אבני שוהם היה נס גדול, שהנשיאים הביאו אותם. הנשיאים, הכוונה לעננים, שהביאו את אבני השוהם. כמו שמשלה אומר, נשיאים ורוח וגשם עין. זאת אומרת, נשיאים זה... עניין של עננים. אז העננים הביאו את אבני השוהם, עם ישראל לא השקיע באבנים האלה, באבנים טובות האלה, ולכן ערכם הוא אחרון, הוא לא במקום ראשון. מכאן אנחנו רואים שאדם משקיע במה שהוא, הוא מתחבר אליו יותר. הוא... מעריך אותו יותר בעיניו, ערכו עולה בעיניו. גם כן את הדבר הזה מצאנו כשהושע הנביא מדמה את כעסו של הקדוש ברוך הוא לדוב שקול. הושע אומר, כתוב, אפגשם כדוב שקול ואקרא סגור ליבם, אפגשם כדוב שקול, דוב שלקחו לו את בניו, הדוב הנקבה כמובן, שלקחו לה את בניה, היא מאוד כעסנית ואכזרית, ושואלים ושואל, מדוע לא מדמים את הכעס של הקדוש ברוך הוא לאכזרי שבבעלי החיים, לאריה למשל, שהוא הרבה יותר כעסן, יותר אכזרי, אלא דווקא לדוב. הוא אומר, מפני שלדוב נקבה, כשהיא ממליטה את הוולדות שלה, היא ממליטה אותן בצורה שונה משאר בעלי החיים. הוולד יוצא מכוסה בשיליה, והדוב נקבה. יושבת עליו בצורה עדינה, ומוציאה ומורידה את השיליה הזו, והדבר עולל לה בטורח גדול. מפני שהיא לא עושה את זה בעזרת ידיה הגסות, היא לא רוצה לפגוע, להזיק לוולד, אלא בעזרת הלשון שלה. והיא עובדת בצורה אומנותית, טורחת ומשקיעה. ועל כן, כשלוקחים לה את הוולדות שלה, היא זועמת ונעשית אכזרית יותר מכל חיה אחרת. מכאן אנחנו לומדים שאדם שהשקיע, יגע, כדי להשיג משהו, הוא מתחבר אליו. אגב, זה מביא אותי גם לעניין שכשאדם משקיע בבת זוגו, הוא האישה משקיעה בבעלה. החיבור ביניהם נעשה חזק יותר. יש אהבה יותר גדולה ביניהם. כשאדם אומר, אני אוהב את אשתי, מיד שואלים אותו, מה אתה עושה למענה כדי שנסיק שאכן אתה אוהב אותה? אני אוהבת את בעלי, מה אתה עושה למענו כדי שנבין שאכן נסיק שאת באמת אוהבת אותו? כשאדם משקיע בבניו, משקיע באשתו, האהבה והחיבור ביניהם נעשים גדולים יותר, חזקים יותר, חשובים יותר. בישיבות, בישיבות לבני עשירים שהיו במזרח אירופה, מסופר, זה ישיבות שהמאה מצויה בכיס ההורים, ולכן הם בנויים ברמה גבוהה, האוכל, הטיפול באברכים הרבה יותר נעים וחשוב ומה שהיה חסר זה למצוא גם שיטת לימוד נעימה וקלה ו ו ונוחה ואז ראש הישיבה יום אחד ישב והסתכל באברכים ולומדם כשהם לומדים שב וראה שבעצם האברכים מבזבזים הרבה זמן כדי ללכת לספרייה, לחפש את הספר, לחפש את התוספות, את המסכת, הריף, הרשב"ם, שולחן ערוך, לוקח להם הרבה זמן. הוא עשה חשבון, הוא ראה שהאברך מבזבז המון זמן כדי לחפש ולא בלימוד הנטו עצמו. ואז הוא החליט שצריך פה לשבח גם את הדבר הזה, לא רק את האוכל, גם את הלימוד. והזמין לכל התלמידים, כל תלמיד, הזמין לו שולחן שמסתובב על צירו, וביקש מהמשגיח של הישיבה, כל יום, כל אברך משאיר רשימה. של ספרי לימוד שהוא זקוק להם למחרת בלימודו והמשגיח מכין לו על השולחן המסתובב את הספר עם הסימניה מסודר במקום איפה שהוא רוצה שהאברך יעיין למחרת ואז מגיע למחרת התלמיד יש לו על השולחן כל הספרים שהוא רוצה ללימוד, לא מבזבז זמן, לא קם, לא עוזב את מקומו, נשאר שם, הכל מונח בפניו בהישג יד. הוא צריך את הרשב"ם, מסובב את השולחן, מביא לכיוונו את הרשב"ם, פותח, מעיין, וכך הלאה וכך הלאה. ואז החליט שהוא רוצה לקרוא, זה היה בתקופתו של... בעל תרומת הדשן. לקרוא לאדמו"ר לה, הזה, לרב העצום הזה, שיבוא לראות את שיטת הלימוד החשובה הזו, המיוחדת, שראש הישיבה המציא זה עתה. שהתלמידים אצלו לא מבזבזים זמן, דקה אחת בלימודם. אלא כל הלימוד הוא נטו, נקי. וקרא לו שיבוא לראות. באמת הסתכלו וראו שהתלמידים לומדים, אף אחד לא עוזב את מקומו, אף אחד לא הולך לספרייה לחפש. הבעל תרומת הדשן ישב, הסתכל והסתכל, ואמר לראש הישיבה, צר לי, אני לא מסכים עם השיטה הזו שלך. זו לא שיטת לימוד של התורה. כשהתלמיד... צריך ספר מסוים. הוא מכתת את רגליו. הוא קם מהמקום, הולך לספרייה, מחפש את הספר, מוציא אותו, פותח, מחפש את המקום, ולפעמים הולך לספרייה ולא מוציא את הספר. מוצא את הספר. אומרים לו שהספר הזה הושאל על ידי מקום פלוני, ישיבה פלונית, או איזה תלמיד לקח אותו, והולך, מכתת רגליו כדי להביא אותו. הוא אומר לו, הפעולות האלה של ההליכה וחיפוש וטרחה והשקעה הם הם תהליך הלמידה האמיתי. זה מה שגורם לתלמיד לזכור את הטקסט, את הסוגיה. זה משבח את הלמידה. הטרחה וההשקעה היא שגורמת לקשר והחיבור עם דרך הלימוד. ואז כמובן שבסופו של דבר השיטה הזו שונתה ונתנו לתלמידים ללכת ולחפש את מה שהם צריכים. הפסוק הראשון שהאבא מלמד את בנו הוא תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. על פי הפסוק הזה התורה היא ירושלנו. כל אחד יורש אותה, וכמו שכל ירושה שאנחנו משיגים אותה ללא טרחה, אלא זה בא לנו בקלות, כך על פי הפסוק הזה, כל אחד רוכש את התורה בצורה קלה מאוד, וכל אחד ראוי לזה. אבל כשאנחנו פותחים את פרקי אבות, שבו בימים אלה אנחנו עוסקים, אנחנו מוצאים שם שפרקי אבות אומר לנו כך, התקן כן עצמך ללימוד תורה שאינה ירושה לך. לימוד התורה הוא לא ירושה לך, אלא אתה צריך לטרוח לקנות את זה. יש כאן סתירה. בפסוק אחד כתוב, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב שזו ירושה. בפסוק אחר אנחנו רואים שזה לא ירושה. אלא, אלא עדכן עצמך ללמוד, אינה ירושה לך. אלא חכמים אומרים, אכן, שהתורה היא ירושה לעם ישראל, לכלל. לא תשכח מפה זרוע. הקדוש ברוך הוא נוטע בעם ישראל את לימוד תורה, והתורה הזו עוברת במסורת מאב לבנו לדורות. כלומר, כלל עם ישראל לא תשכח התורה. היא ירושה לעם ישראל. כמו שכתוב, משה קיבל תורה מסיני, וכך על מסראל ליהושע ויהושע לזקנים וזקנים נביאים, ונביאים, ונביאים מסרוה לאנשי כנסת הגדולה, וכך על אנשי כנסת הגדולה מסרו אותה לבניהם ולתלמידיהם, ואלה יעבירו אותה הלאה עד לימינו. התורה היא מורשה לכלל העם, אבל לפרט האדם צריך להשקיע. צריך ללמוד, צריך לכתת את רגליו, ללכת וללמוד. רבי ישראל מסלנט למד את זה מאגדה אחרת. הוא אומר שכתוב שכשהתינוק נמצא במעי אימו, מלמדים אותו את כל התורה כולה. וכשהוא יוצא לאוויר העולם, בא מלאך וסותרו על פיו ומשכיחו את כל התורה כולה. ושואלים, אם באמת סופו של דבר המלאך סותרו על פיו ומשכיחו את כל התורה כולה, לשם מה עמלו במעי אימו כדי ללמד אותו את כל התורה כולה? זה הרי בסופו של דבר אין לזה תועלת, משכיחו אחר כך. אלא, הוא אומר בישראל מסלנט, הדבר הזה בא ללמד אותנו, זו אגדה שבאה ללמד אותנו איך אנחנו מתייחסים ללימוד תורה, איך אנחנו קונים חוכמה. כל תורה שבאה ללא יגיעה, אין לה ערך. כל... תורה שבאה עם טרחה ויגיעה, זו תורה שלך. קנית אותה היא שלך, היא נשארת אצלך. גם היגיעה וההשקעה משבחת את הזיכרון. וככל שאתה משקיע, אתה זוכר ואתה משבח את הלימוד שלך. רב אבימי, מסופר בגמרא, שכח מסכת מנחות. וחיטט רגליו והלך אצל הרב חיסדה, שהוא התלמיד שלו, כדי שילמד את המסכת הזו. ושואלים בגמרא, הרב מחטט את רגליו כדי ללכת לתלמידו? וכי לא ראוי שהתלמיד יבוא לרבו? היה צריך לקרוא לרב חיסדה שיבוא אליו וילמד איתו את המסכת. הגמרא עונה, מפני שרב אבימי ידע שחיטוט הרגליים, ההליכה, הדרך הזו כדי ללמוד את המסכת אצל תלמידו למרות שהוא תלמידו, היא חלק מהלימוד. הטרחה הזו, ההשקעה הזו, ההליכה הזו, היא חלק מהלמידה של המסכת. כתוב בגמרא מבטלים לימוד תורה כדי לקרוא מגילה, מפני מקרא מגילה, מבטלים תלמוד תורה מפני מקרא מגילה. זה קצת מוזר, מקרא מגילה זה ספר מהתנ״ך, זה לא נקרא לימוד תורה? מה זה מבטלים לימוד תורה מפני מקרא מגילה? אלא אנחנו לומדים כאן עוד משהו בדרך, בשיטה הפדגוגית, בדרך הדידקטית, איך אני לומד. הוא אומר שיש פה עניין של יחסיות. מקרא מגילה זה דבר הרבה יותר קל, כי שם זה סיפור, סיפור שמושך את הלב. זה קל יותר לקרוא מקרא מגילה. לימוד תורה, במיוחד אדם שהגיע לרמות של... לעיין בתלמוד, בגמרא, במפרשים, בפוסקים. זה, זה יותר טרחה, זה עמל, זה רמה הרבה יותר גבוהה. יחסית למקרא מגילה, מי שמפסיק את לימודו כדי לבוא לקרוא מגילה, זה נקרא כאילו מבטל תורה. לך לרמה הגבוהה ביותר על פי ההישגים שלך, על פי, על פי האפשרויות שלך. אם אתה ראוי לגמרא, תלמד גמרא. אתה ראוי לרמה אחרת, תלמד את הרמה הזו. אם אתה יורד לרמה נמוכה בגלל הקלות שיש, זה נקרא שביטלת את התורה. וזה קשור עם כל מה שאמרנו. ההשקעה היא מחבבת, היא קושרת את האדם עם הדבר שהוא נקשר אליו. וגם נשארת בזיכרון יותר, כפי שכתוב, אף חוכמתי עמדה לי, וחכמים דורשים, זה כתוב במשלי. מה זה אף חוכמתי עמדה לי? האף והזיעה של חוכמתי, שלמדתי את זה מתוך טרחה והשקעה ועמל, עמדה לי, היא נשארת איתי. היא הרבה יותר קבועה אצלי, הידע הזה הוא קיים, הוא לא נשכח, הוא לא הולך. ועכשיו נתחיל להסיק מסקנות. אנחנו שומעים לפעמים ממנהל בית ספר, מנהלת בית ספר, שאצלי לומדים בכיף. נעים מאוד ללמוד אצלי. יפה, נעים. אבל השאלה, האם אתם נותנים לילדים להשקיע, מביאים אותם שישקיעו בלימוד שלהם, שיעמיקו בלימוד שלהם? ולא רק הכל בצורה קלה ונעימה, לימוד שבא בצורה קלה הולך גם כן באופן קל. ככל שאני מעמיק, אני יותר מגיע לרמות אחרות, ואני משבח את הלימוד שלי. יהי רצון שבורא עולם יכבר אותנו בדרך הנכונה, ולא ישכיח לנו את לימודנו, ושכל מה שאנחנו לומדים נדע ונתעלה ונלמד. אהל שלום לכם.